הקניות! משהו ששכחתי לספר לכם, רק המחשבה של זה מגילה אותי. זה היה כל מיני מבצעים כאלה. קבענו עם החבורה ללכת לראות את הסרט החדש שלה. היית חנונית או מקובלת, או שהיית משהו אחר. Don't ever disrespect me again. מה? סיפור אמיתי? כן. בואנה, תקשיבו, האספק שלי היום, מה זה טוב? בשש וחצי הייתי כבר באימון, סיימתי והגעתי לסופר בשעה 8:15. כמובן שכתבתי רשימה לפני של כל הדברים שאני צריכה. סיימתי. אימאלה, איזה כבד זה! וואו! מי שמכיר את מעברר האנושי, הקניות! קניתי קריות, לא באמת, לא קניתי. אני אראה לכם מה קניתי. כמו שאתם יודעים, לרוב אני עושה קניות עם ניקיטה, אבל הפעם הוא בעבודה. אז קניתי 3 קוטג'ים, 5% למי ששואל, אף אחד לא שאל. כמה אחוזים אתם אוכלים בקוטג'? וקניתי לבנה. אני וניקיטה לאחרונה, מה זה אוהבים לבנה? ושמנת לבישול, ככה אתם יודעים להוסיף לפסטה. כמובן, בדיוק נגמר, ואני חייבת לקפה של הבוקר. סויה וניל, אהבת חיי, מואה. לא יכולה בלעדי זה, כאילו חיים שלי. חלק מהקניות שמתי בתיק שלי, והחלק השני בסקית בד, שהביאני מראש. אנחנו כבר מלא זמן לא קונים עם סקיות ניילון. חבל, סתם לבזבז. אז עדיף שקיות בד, וואלה. חסכוני, אתם לא צריכים לשלם כסף. ואתם ככה עוזרים לסביבה. פחות מלחלהים. בריאות, ביצים, ביצים שלי, שים לי במבה. נתנאל. אין לי מושג למה יש לי אנרגיות בשעה 8:58, בעוד שנייה 9:00. למה? וואי, איך אני חולה על גרי המבורגרי? הדמות הכי אהובה עליי מהפיג'מות. אחרי אלונה. וואי, מי הדמות הכי אהובה עליכם מהפיג'מות? בכל מקרה, קניתי לחם קוסמין, פטריות, אני חולה על זה, לאחרונה ניקיטה גם אוהב פטריות, סקופ של החיים. עגבניות, שרי, ספגטי ופסטה. וזהו, יש לנו חבר מועדון, אז כל זה יצא 148.97 שקלים. מרנין חושים. היי גייז, עבר זמן מאז שדיברתי איתכם. עוד מעט 1:30. משהו ששכחתי לספר לכם, אני מסיימת עם המרץ'. באמת נשארו פריטים אחרונים, אני לא סתם אומרת לכם את זה, כמו שכזה בלוגר את אוהבת להגיד, יואו, המלאי מתחסל כל כך מהר. אז לא, עדיין נשארו קצת פריטים מכל דבר, למשל חולצות כמו זאת של הזה קרינג', ואל תשכחו לחייך, והמרץ' הישן שלי של היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל, כן. אמא לה, המרץ' הזה נוסטלגיה ברמות. נשארו קצת כובעים ופאוצ'ים, אני לא הולכת לחדש את המלאי, ואם בעתיד אני ארצה לעשות עוד מרץ', אז נראה לי שאני לא אחזור למכור את המרץ' הזה, כי לא יודעת, אני מרגישה שזה כבר לא אני, זה יותר כזה מיכל של פעם. אז אם אתם רוצים לרכוש את מה שנשאר, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. יש גם קוד קופון של 15% הנחה, הקוד זה באנגלית, MAZ2024. אני רבה. נראה לי שאני אצלם עכשיו סרטונים לשורטס, טיק טוק, אינסטגרם, מוזמנים לעקוב. באחד הסרטונים בא לי להכין סלט טונה ככה מפנק. מי היה מאמין שאני אגיד מפנק על טונה? תראו את התולעת הזאת, מה זה נראה לי היא מתה, מקודם היא זזה. הלו. תגיד ניקיטה, אם שתפתי ממש טוב את החסה, אבל היה בה תולעת, פשוט לשטוף שוב את החסה או לזרוק אותה לפח? לא, תשטפי, זה בסדר, זה תקין. אוקיי. בעיקרון.
רק המחשבה של זה מגילה אותי. אני אשטוף את זה שוב. סיימתי. אם אתם רוצים לראות מה הכנסתי בפנים, זה יעלה בקרוב. לא שזה כזה תורה מסיני, בו הוא הכי קליל בעולם. משמש. גן עדן בפה. אז מלא מכם ביקשתם בוולוג הקודם שאני אראה לכם מה קניתי בקניון עם החבורה. אז בואו נמשיך את ההול קניות. בואו נעשה קודם טאמבנייל. נתחיל מהבגדים. קניתי באורבניקה, שהלוואי והם יעבדו איתי יום אחד, כי אני באמת קונה מהם מלא. רציתי מלא גופיות, אז היה כל מיני מבצעים כאלה של 3 ב-60, 2 ב-40, כל מיני כאלה, אתם יודעים. זאתי כזה סוג של ורוד ולבן, יכול להתאים לכל לוק, במיוחד לשבועות. ליטרלי היום ערב שבועות. חג שמח, חברים. למרות שזה כבר היה, כי אתם כאילו רואים את זה באיחור, אבל לא משנה. כאילו זה לא באמת חג שמח אם באמת נסתכל על התמונה הרחבה, כי עדיין יש חטופים בשבי. אני מצטערת שאני לא יודעת מה, מורידה את האווירה, כי הוולוגים שלי אמורים לשמש לכם כאסקפיזם. עדיין יש מלחמה. אני באמת חושבת על זה כל יום, ווואו, לפני כמה ימים חילצו 4 חטופים, ביניהם גם נועה ארגמני, שאימאלה. אני פשוט כאילו קראתי עליה מלא, כמובן שכל חטוף חשוב, ואין אחד שהוא יותר חשוב מהשני, כולם שווים אחד לשני, אבל זה פשוט כל כך ריגש אותי שהיא תוכל לראות את אימא שלה בחיים, כי כמו שאתם יודעים, אימא שלה חולת סרטן, וריגש אותי שגם שאר החטופים פגשו את המשפחות שלהם, ואני פשוט צרחתי בבית מאושר שהם בחיים, ושהם עכשיו איתנו, וכל הכבוד לצהל, וואו, מורידת הכובע. כמובן זאת שמחה מעולה בעצב, כי אחד הלוחמים נפל. אוף, בא לי פשוט שכל החטופים יחזרו כבר, אמן, אמן. וואי, זה מרגיש לי מה זה מנותק, לדבר על נושא חשוב, ואז פתאום לדבר על נושא רדוד, כמו קניות. אבל וואלה, אלה החיים שלנו בתור ישראלים. 5 דקות אנחנו שמחים, 5 דקות אחרי זה אנחנו עצובים. כל הזמן עוברים משמחה לעצב, שמחה, אין מה לעשות, רק אנחנו נבין את זה. העם היחיד בעולם שיכול להבין את זה על בשרו. וגופייה שחורה. זה כזה ירוק זית, זה יכול להתאים לי לצבא. זה גם בד שהוא יותר מכתב, זה אם אני לא טועה מהקולקציה של הכושר שלהם. זה פשוט ממש צמוד לגוף, תופס כזה את כל ה... הזה. זה בצבע חום. יש כאן משהו שהוא לא גופייה, זאת פשוט חולצה. הראיתי לכם אותה בבלוג, איך היא נראית עליי. רוב הדברים הראיתי לכם תכלס. ורוד צעקני, פוקסיה. ויש כאן ריץ' ראץ', אפשר לפתוח את זה, אפשר לעשות מזה, לא יודעת מה, ג'קט, אנא ערף. ועכשיו שאני חושבת על זה, שכחתי לקנות טישרטים, כאילו חולצות עם שרבולים קצרים. פעם הבאה יהיה לכם עוד עול קניות. הרכישה הבאה שעשיתי זה מסקרה. הייתי צריכה כמה דברים, מברשת חדשה לשיער. מקסים, זה מסרק בדיוק כמו המסרק שיש לי. אחד לאחד רק בשחור. לגבי מחירים, אתם כבר מכירים את המחירים של סקרה. זה זול, זה כזה 24 שקלים. זה, אני ממש רוצה להשתמש בזה כל יום. שמעתי שזה ממש טוב. זה כלי לעיסוי הפנים למראה אור זוהר. זה כזה קטן, חמודי. ופשוט מה שעושים זה ככה, כלפי חוץ. זה כמו אבן גואשה. שמעתי המלצות אינסופיות על חמר. אני משתמשת לרוב בווקס. זה מספר 11. אני עדיין לא יודעת אם זה טוב. ככה זה נראה. יש איזה ריח טוב, כזה של אחרי מקלחת. משתמשים בזה לעיצוב השיער, שיחזיק את התסרוקת שלכם להרבה זמן. וביחד עם חמר, רצוי לעבוד גם עם מברשת כזאת, שקוראים לה מסרק לעיצוב השיער. כן, זה פשוט מברשת שהיא דחוסה כזאת, היא כזאת קטנטונת. ראיתי גם שמלא המליצו על מסרק כזה, זה לא משנה מאיפה. חלום שלי אגב שגם סקרה יעבדו איתי. אם אתם רואים את זה, יש לי מייל למטה. תפנו אליי, מה זאת אומרת? אני לאחרונה משתמשת המון גם בספרי לשיער כדי לקבע את הקוקו שלי, כמו שאתם רואים הוא מאוד כזה צמוד. זה אמור להיות ספרי לשיער ממש חזק. זה מספר 9. ריח כזה של דבק, אבל ככה זה כל הספריים. קניתי סיכות חמודות שיתפסו לי את הפוני בסטייל. אוקיי, זה נראה זול, כאילו בואו, זה מפלסטיק.
טוב, עם שיער פזור זה יראה יותר טוב נראה לי. מה אתם אומרים, זה יפה או לא? תגידו את האמת. הדבר האחרון שקניתי זה בדיוק נגמר לי הג'ל הגבות. יש פעמים שאני משתמשת במסקרה שקופה לגבות, יש פעמים שאני משתמשת פשוט בג'ל גבות רגיל שיחזיק לי את הגבות. והפעם אמרתי, וואלה, בא לי לנסות את המסקרה השקופה שלהם, לא שמעתי על זה המלצות. אני אנסה ועדכן אתכם, תהיו מעודכנים מה שנקרא. איך אני אוהבת להגיד, תרשמו לערוץ, אפילו פעמון. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו, קשה לפתוח את זה. ככה המברשת נראית. מאוד דקה. הייתי מנסה את זה עכשיו, אבל כבר שמתי ג'ל גבות על הגבות. זהו בעיקרון. בסקרה זה עלה לי 132.60, ובאורבניקה זה עלה לי 180 שקל. תגידו לי אם זה מעניין אתכם שאני אומרת מחירים, לא יודעת, אותי זה תמיד מעניין. Day 2. היוש, אז עברו כמה ימים מאז שבועות. לא המשכתי את הוולוג. האמת לא ששכחתי, אחרי שהראיתי לכם את ההול קניות, ראיתי מלא טלוויזיה ונחתי, ולא היה לי באמת מה להראות. בואו, לא כל הזמן החיים מעניינים. באמת שניקיטה חזר מה זה מאוחר מהעבודה, אז ארוחת שבועות עשינו גם ממש מאוחר, וזה היה כזה ארוחה קטנה, צנועה. תכלס בחג הזה לא עשינו משהו מיוחד, בעיקר היינו אחד עם השני. ואיזה חום, אימאלה! למה התאפרתי? למה? באמת, מה את עושה, סתומית? ספרו לי איך עבר אליכם החג, כמה גבינות אכלתם, לא יודעת. אז אני מה זה מתרגשת, כי קבענו עם החבורה ללכת לראות את הסרט החדש של הכל בראש 2, ותקשיבו, הפעם האחרונה שראיתי את הסרט הזה, כאילו הראשון שיצא, זה היה בשנת 2015. אשכרה עברו 9 שנים מאז שהסרט הזה יצא. האמת שניקיטה התבאס עליי. הוא עושה לי כזה, מה, את רואה את זה בלעדיי? אני גם ממש אוהב את זה. בכללי הוא אוהב לראות סרטים מיוצרים. הוא אוהב לראות סרטים מיוצרים. נו, די. סרטים מצוירים. אז פעם הבאה, ניקיטה, מבטיחה לך. אז ספרו לי אם ראיתם את הסרט. ואגב, חברה שלי, אמה אביטל, מהטיק טוק, שהראיתי לכם אותה בוולוגים, היא מדובבת את אחת הדמויות בסרט. וואי, איזה מגניב זה. חלום שלי לדובב. כאילו, יצא לי פעם אחת שדובבתי, אבל בא לי לדובב עוד. זה מה זה כיף. אם אתם זוכרים, דובבתי פעם לסדרה בזום. לקחנו פופקורן. מה אתם מלא היום? אני מלא פפסי מקס. This is in the house! None of this will actually happen. זהו, נגמר. יש סצנה בסוף הכתוביות, כן, צריך לחכות. תראו איזה חכמה אורטל, היא הביאה שמיכה. כן, תגידו היי. איך היה הסרט? נכון, ממש אהבתי. בינתיים התחלנו לחשוב על איזה דמות מיכל. מיכל, אני מתלבטת. מה לדעתכם, מיכל? אנחנו כל הרגשות, מה זאת אומרת? מיכל היא ג'וי, תמידי. אני ג'וי? תודה. וואי, אני חרדה. אני בוודאות חרדה. אמרתי גם את זה. חד משמעית חרדה. וואי, וואי. חרדה. האמת שוואי, ג'וי זה שם יפה. ג'וי מתאים לך. נכון, אבל חיובית. תודה. גם לך האמת. האמת שאת ג'וי, את גם כזאת מנהיגה. כן. איזה פרגוני, וואי, למה זה כזה קרוב? אורטליני עושה קניות איפור. מה את קונה? תעשי לנו הול קניות. קונה פיקסר, כי נגמר לי. מקבי איפור. והאפרונות שפתיים שלהם נדירים, אתם לא יודעים. באמת? איזה טרי. מה זה קווין וייבס? אין לי את זה. יאלוש, מה את קונה? ג'ל הגבות. טרי? מקווה זה נראה לי בצבע חום. אני מעדיפה שקוף, פעם הייתי אוהבת עם צבע. תראו איזה פצצות אמבטיה מתוקות. האמת שאין לי אמבטיה, זה לא שימושי לי. יו, זה נראה כמו סופגניה. מברשת שיניים של אנה ואלסה. אבל תכלס אין אפילו תמונה, יש תמונה שלהן. לא משנה. חשבתי שזה סתם רק המארז. תגידו בנות, אתן צריכות חיתולים במקרה? על איזה חיתול את הכי ממליצה? יש לך כאן מבחר גדול. אני אקח לבאגי בערוב ימיו. באגי עם חיתולים? לא, אני אומרת, כשהוא יגיע לתקופה. הנה יעל קונה. סתם. בעתיד, מה זאת אומרת? יום אחד, תצטרכו לקנות את כל זה. את תצטרכי לקנות. אני, אתן, כולנו. עכשיו הגענו למקום שהכי צפוי שבר תיקח אותנו אליו, שזה מקום לדברים לבית. רק רוצה לציין שבר זה מסוג האנשים שגם כאילו בטקס של לוויה ודברים כאלה, תגיד להם, שימו לדים כאילו. יואו, אני בהתחלה לא הבנתי למה את אומרת את זה. אבל זה נכון, הנה, הסתכלו.
יש פה לדים. זה במקרה, אנחנו במקרה טיילנו פה, במקרה יש פה לדים, אבל... ממש במקרה. היא פתחה פשוט את המצלמה, את פתחת את המצלמה בדיוק כשראית את הלדים, אמרת, אני רוצה באמת בר עם הלדים, אני יודעת. בדיוק. מישהי רוצה ללכת לישון, סטגדיש, סתם. ניסיתי לעשות כאן בדיחה ולא הלך לי. תגידי אם זה נוח. אולי אני ארכוש, סתם לא. לא, היא הולכת לישון פה עכשיו. לילה טוב. אני אגיד לך בבוקר. וואה. תראו איזה כיסא קטן חמוד. תקשיבו, אוקיי, הבדיחה הבאה, מוכנות? תראו, הנה כל האקסים שלכם. יו. אומייגאד. הבנתם? פחים, אקסים, אה? היה לי אקס אחד שהוא היה אקס מבריק דווקא. כן. האקס ההוא, היה עוד אקס אחד שהיה מה זה שחור, כאילו, עשה לי שחור בחיים. וואו. זה כל כך גדול שזה יכול להכיל את כל האגו שלו. יו! חזק. בתיאבון. מלח, היה מלח. או, מלח. מה זה, ארנצ'יני? כן, זה ארנצ'יני. וואי, זה נראה טוב. אני הזמנתי סלט בייבי ג'ם, נראה מה זה טוב. מה הזמנת? ניוקי. או, ניוקי. וואי, זה נראה מה זה טוב. רגע, רמי, את רוצה לצלם לפני שאנחנו אוכלות? וואי, איך היא מכירה אותה טוב. איך היא משקיעה, וואו, וואו, וואו. יש פה תפוחים. וואי, איזה יפה העלים. ממש טעים. זהו, בגלל הפופקורן, ממש התפוצצתי, אז אמרתי אני אוכל סלט. סלט יותר טוב. אני דואגת לאכול כל יום סלט. זה האחרונה, כאילו. מודל. עשיתי אימון היום? האמת שהיום לא עשיתי אימון. את עם השמיכה, את יודעת מה את מזכירה לי? מה, בת 80? לא. שאנחנו כאילו עכשיו סביב המדורה. כאילו בטיול שנתי. כן, טיול שנתי, בדיוק. אז תרשמו בתגובות אם הייתם בטיול שנתי אי פעם, ואם הייתם באכסניות או באוהלים. אני לא הולך. יש כאלה ש... לא היית אף פעם בטיול שנתי? למה? לא, אני חברים. הבנתי. לא יודעת שזה מעצבן, תמיד גם כאבה לי הבטן, אז בכלל אמרתי לא. אבל אם היית בטיול שנתי בכיתה שלנו, אז זה היה לחברים. זה כן. לא, אני כיתה כאלה של פרחות. וואלה. כאילו ממש סבלת, סתנדו. כן, נראה לי כולנו כזה. גם הייתן נחנוניות בבית ספר? כן. אני למשך כיתה, שעליתי לכיתה י', הייתי איזה חודשיים בקובלות, כאילו, הם אהבו אותי. אה, נכון, אמרת לי את זה. כן. ואז כאילו פעם אחת הם משהו כזה דפקו יציאה מסריחה לאחד החברות שלי ואז כזה רעפתי איתם כי אתם לא תדברו מסריח לחברות שלי ואני אשתוק עליכם אני אגן על החברות שלי ואז הם כאילו נפנפו אותי אז כאילו הייתי חלק מהחבורה שלהם ואז כאילו לא וואלה עדיף לא כי עברתי גלו-אפ מהחטיבה לתיכון אז נראה לי בגלל זה כאילו חשבו שאני מספיק טובה בשביל להיכנס לחבורה שלהם וואלה את מה היית מקובלת? חנוני? לא הייתי מקובלת. היית כזה באמצע? הייתי כזה... זהו, אז אני הייתי ממש חנונית. האמת הם יודעים את זה כבר, כי דיברתי על זה מלא פעמים. אני גם, בדיוק כמו יעל, כאילו... היו לי חברים, אבל כאילו שני חברים הכי טובים, שהם עד היום חברים שלי, כן. וטל וליאור, אם אתם זוכרים. וזהו, שאר כאילו אנשים, היה לי ממש קשה מבחינה חברתית. היית חנונית או מקובלת, או שהיית משהו אחר? הייתי... הייתי סוג של חנונית כזה. הייתי... היו לי... היו אנשים שכאילו... דיברתי איתם וזה, אבל לא, לא הייתי עכשיו מגניבים. לא צריך מגניבים. הביטחון שיש לי היום זה לא הביטחון שהיה לי פעם. אבל גם באירועים שהם המוניים, אני מרגישה חסרת ביטחון. אני כאילו מרגישה כזה שאני, כאילו כל האירועים של הטיקטוק, או חתונות המוניות מאוד, או בריתות. זהו, כן. אני מרגישה שכזה שאני כאילו כזה, כאילו אני אומרת לעצמי לפעמים, אם אני לא אהיה פה, לא ארגיש את זה. כאילו זה הרבה פעמים שחזרת לי בראש. האמת שדיברתי על זה בוולוגים גם, שתמיד באירועים חברתיים אני מרגישה כזה שיש לי חרדה חברתית. אז אני ממש מבינה אותך. נראה לי כזה כולנו. חברים, קיבלתם פה ממש עומק היום. ראית מה זה? לפעמים יש קצת שטחיות ולפעמים יש עומק. נכון. אבל תקשיבו, חשבתי על משהו. בתכלס, הרי כולנו מצאנו אחת את השנייה, וואי, דפקתי לך את הראש. כן, נדפקתי עם הכובע שלך. אם אנחנו היינו ביחד באותה כיתה כולנו... היינו חבו. כן. אנחנו היינו מלכות השכבה. לא. בטח שכן. היינו החבורה פשוט המגובשת. היינו רוצה, השם שלי זה הלוג שלי. היינו החבורה הכי מגניבה. כן, אולי היינו חנוניות, אבל לא היה אכפת לנו, כי יש לנו סאבג', עם סאבג'. למרות שאני חושבת על זה, אף אחד מאיתנו כאילו, מבחינת הגילים אנחנו כאילו פיזית לא חנוניות באותה שכבה. נכון, נכון.
כן, אבל לא מרגישים את הגיל. נגיד, בכמה זמן אני גדולה ממך? 20 שנה? בערך. אני לא מרגישה את זה. היה לה עכשיו בת מצווה, כאילו. כן. אני בת 42. כן. נולדתי בת מצווה. מישהי רשמה לי בבלוגים, אחד מהסרטונים השבוע, אתן דור 30, אתם מביכות את עצמכם. ואני כזה, don't ever disrespect me again, אני לא בת 30. וואו. מה נראה לך? אני לא בת 30. האמת שממש לא אכפת לי כשאומרים לי את זה, כי כאילו, אוקיי, יולו. כאילו ברצינות. אני הרגשתי את הזלזול בטון שלה. אתן לא 30. למה אתן מכיחות את עצמכם? מה זה לא אכפת לי? אני כל כך הבכתי את עצמי ברשת. תקשיבו, באמת, כל אחת מאיתנו הביכה את עצמה ברשת. ואז רשמתי לה כזה, את מבינה שכאילו זה פרודיה, וזה מה ששחקנים עושים בכל גיל, כן? תכלס. זה מה ששחקנים עושים. כן. עד כאן שיחתנו המחשגזת. והמסעדה כבר די ריקה. עד כאן שיחת עם החבו. איך נקרא לחבו? הפרלמנט, לא? הפרלמנט? כן. לא, ברצינות. איך, למה? קוראים לנו בקבוצה בוואטסאפ הצפונבוניות. בר מביאה לנו לטום אוריאו פוקימון. יצא עכשיו מהדורה חדשה. איזה מגניב. יש כאן בכל מיני צבעים, סגול, ורוד, צהוב. זה של פיקאצ'ו. אני רוצה לעשות את זה. יש איזה פיקאצ'ו. לחיים. איך היום? בנני. זה בננה. אוקיי. אומי גוד, כאילו ההוגיה בננה, והבפנים זה פשוט שוקולד מריר כזה. האמת לא אהבתי. גם אני לא אהבתי. זה כזה מאחד עד חמש, אני אתן איזה שתיים. אוי. נראה לי ההורי המקורי הכי טוב. ים, מרת לדים. אבל תראי, זה נורות. זה מרת הוליווד. הוליווד, אני ממש מרגישה בהוליווד. וואו, מגניב. יאללה, בואו נעשה טאצ'ופ. בואו נתאפר. Get ready with me. אני נעשה טאצ'ופ לאודם. בואו להתארגן איתי בזמן שאני מספרת לכם על האיטלקייה הדשמת שרבתי איתה. באמת? נשבעת לך. מה? סיפור אמיתי? כן. די. אני שומרת את זה לעוד סטורי טיים. שלוש, ארבע. שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו. להתראות. יפה, ביי. ביי.